שלום לכם. שלום יערה. זמן כנסת, שלום שרה. מה העניינים? שלום, מצוין, איך את? גואש פה. גואש, את חוזרת עכשיו מכנס מיוחד, למיגור האלימות נגד נשים, כנס שהשתתפו בו גם ראש הממשלה ורעייתו. יושב ראש הכנסת. ויושב ראש הכנסת, ועוד רבים. מארגנות הכנסת, השרה אורלי לוי אבקסיס, וחברת הכנסת אסנת מרק. אמרת לי משהו שלא ידעתי, ואני חושבת שאולי גם הצופים לא יודעים, שאחות של סגן השר גדי יברקן נרצחה על ידי בעלה, נכון? כן, הוא דיבר על זה בכנס, והוא נשא דברים מאוד מרגשים. ואת יודעת מה? נדבר איתו במהלך השבוע. נבקש ממנו להגיע לדבר על זה גם אצלנו בשידור. כן, ובכלל, אז כנס מאוד קשה. לצערי, חברי הרשימה המשותפת לא הגיעו, לא נוכחו. גם אנשי מרץ לו, להבנתי זה בגלל שזה היה שם איזשהו עניין של החרמה. תכף טל שלב תצטרף אלינו ותספר לנו מה היא יודעת על העניין. אבל, כן, זה מה שהיה. כן, בסופו של דבר, אשת ראש הממשלה, זה מה שאני שמעתי מתוך הכנס, אמרה שצריך להגדיל תקציבים וכו', אני מקווה שבעלה שמע את זה. כן. טוב, בוא נדבר מה שקורה פה. כן. סוער בכנסת, אתמול... אנחנו שומעים כבר מנועים מתחממים. המנועים מתחממים מזמן, אבל עכשיו זה כאילו, מה שנקרא, על פני השטח. ואנחנו נדבר הכל... היום על הכל, גם דברים שראש הממשלה אומר בישיבת סיעת הליכוד, ומתייחסים לשר הביטחון, ראש הממשלה החליפי שלו. וגם... ושס ואריה דרי שאומר שאנחנו אוטוטו ב... עולים למתקפה. כן, עכשיו אנחנו כבר עוד שנייה בבחירות. יש לנו הרבה דברים, בקיצור, יהיה איתנו כן. גם מיקי זוהר וחבר הכנסת שלמה קרעי, אבל לפני כולם, וגם על טל שלב. משס שיגיב על הדברים של דרי. מעולה. שלום, טל שלב. צהריים טובים. כתבת פוליטית וואלה ניוז. נעים מאוד, היוש. מה נשמע? וואי, האמת שכיף. כיף, אה? מה? סוף סוף מתעורר בכנסת. שמעתי את יערה מתלוננת שיש פה רעש. אז באמת כבר שבועות שאת משדרת פה והכנסת... מה זה כאילו חצי מתה? והיום סוף סוף התחיל להתעורר. אבל את באמת רוצה בחירות? זה מה שהולך לקרות. בגלל זה זה מתעורר. קודם כל, אני רוצה עניין. אני רוצה אקשן, אני רוצה אדרנלין. אז בואו אני אסביר לכם צופים יקרים. מאחורי כל הבחירות האלה עומדים הכתבים הפוליטיים שפשוט השתעממו. זה הסיפור, נכון? היה לנו שבועיים, שלוש, אז רוב הכתבים הפוליטיים עייפים ולא רוצים בחירות. אני חייבת להגיד שיש לי איזה... תשמעו, בשביל זה אני קיימת. אם לא יהיו לי בחירות, אז מהי מטרת קיומי? זה עוד לא בטוח. כאילו יש חודש, בחודש יכולים לקרות הרבה דברים, אבל את צודקת ש... האווירה והקצב לגמרי מזכירים את זה. אבל איך לא בטוח? תראי, בוא נעשה רגע סיכום, כן? זה אישור קו, מה קורה בזמן האחרון. קודם כל, כותרת של ידיעות אחרונות עם ציטוט מבני גנץ, יאללה פאודה, שזה בפני עצמו פשוט הזוי בעיניי, ששר הביטחון אומר, יאללה פאודה. שר הביטחון חלף פה עכשיו, לא הספקנו לשאול אותו שאלה. אז אולי נשאל אותו, שר הביטחון יכול לרדת? לא, הוא ירד. לא נראה, הוא עוד ישור. אבל זה ששר הביטחון אומר יאללה פאודה, כאילו יאללה כאוס למדינת ישראל, בעיניי זה פשוט חוצפה. לקחת את אזרחי ישראל, המשחק של הבלגן הזה, זאת אמירה מקוממת. גם אם אתה רוצה ללכת לבחירות, יש דרך להגיד את זה, ואם זה מה שעומד מאחורי זה, שיאללה בלגן, זה בעיניי מזעזע. אני חושבת שהשפה, אז אני חושבת שהשפה, ואני מזכירה לכם שהיה כבר איזה אירוע כזה פעם, שבני גנץ דיבר על דיפ שיט של הפלסטינים, וכבר אז אני חשבתי שזו שפה, לא משנה אם היא על הפלסטינים או על פאודה, על מערכת הפלסטינית, זו שפה שמנסה לעשות שרירים, כאילו מאוד מצ'ואיסטית כזאת, אבל היא בעצם מסתירה מאחוריה איזושהי חולשה. כמו שאת אומרת, זה גם דרך לא מכובדת לדבר. הפאודה, ואפילו היה יותר גרוע, היה אודרוב בתוך הרעיון. כן. זה לא מעיד בעיניי על כוח, זה מעיד על חולשה, וזה המסר שמשתקף הוא חולשה. אבל נגיד דבר אחד לזכותו של בני גנץ, שהיו כמה שעות שהוא ממש שלט בסדר היום, עד שנתניהו בא ופורסם הסיפור של סעודיה, אבל אין ספק שהמסר של גנץ הוא שהגיע, כל הזמן הוא איים שהוא הולך לשנות את הטון, אז הגיע הרגע שהוא משנה את הטון. כן, אבל אני חייבת לומר שהוא עושה את זה בידי פעם וחוזר לנמנם. לא נעים להגיד לנמנם, אבל... בסוף יהיה לנו סליפי גנץ. טל, מה שקורה בכחול לבן, החיכוך ביניהם, להערכתי, משפיע על ההכרזה אתמול של בני גנץ להקים ועדת בדיקה בעניין הצוללות.
אני חושבת שזה הולך קצת יותר אחורה. אני לא יודעת אם אתמול ההכרזה ספציפית, שבאמת הייתה רק עניין פורמלי, כי גנץ כבר חודש, חודשיים אפילו, כאילו מפלרטט עם הרעיון של הצוללות, אבל אין ספק שהסיבה שזה חזר מלכתחילה לשיח, זה בגלל מה שקרה בתוך כחול לבן, ובגלל שהיה לחץ מאוד מאוד גדול של המפגינים, את לא חושבת שהביא איזשהו הישג פוליטי. הביא את ההצהרה הזאת? לא, אני חושבת שתשמעי, ביום רביעי... בסוף מדובר פה על חשב כללי באוצר, שזה תפקיד סופר חשוב, אולי החשוב ביותר כעת, ומה לקח גנץ בתמורה? מנכ״ל משרד, שזה זכותו, אבל זה לא תפקיד שהוא קריטי לניהול המדינה. אני חושבת שזה שני דברים נפרדים. עסקת חשכל מנכ״ל הזאת כן. של בצר והחשב הכללי, בעיניי עסקה לא טובה שעשה בני גנץ, הייתה טעות פוליטית, אבל אני לא חושבת שיש קשר ישיר עם ההודעה לצוללות, פשוט בגלל שכבר משבוע שעבר הרי בכחול לבן מכחישים את כל הסיפור של הצוללות. אין ספק שזה... זה דבר ממש קטן, זה פשוט עוד לבנה בדבר אני חולקת על שתיכן, אני חושבת שניסן קורן, ההחרמה שלו על הישיבה אתמול, זה מה שדחף את גנץ להוציא את ההצהרה הזאת, בשביל לתפוס את סדר היום ולהראות לניסן קורן, אנחנו... בדיוק, כלומר, זה מאוד יכול להיות שגנץ מכל מיני סיבות, אם זה אל מול המפלגה שלו, ואם זה אל מול המצביעים הפוטנציאליים, רוצה לעשות שרירים, השרירים לא נראים משהו, בואו נודה על האמת. איך את עושה את זה באמת? רגע, והעובדה שדרם מתייחס לזה ואומר, אתה משתמש במערכת הביטחון בשביל שיקולים פוליטיים, זה הדבר שהוא שם עליו את האצבע. אז אני חייבת להגיד שאני חושבת שזו התנהלות מאוד תמוהה. מלכתחילה, אני קודם כל חושבת שאף אחד פה לא יעלב לא בתנועה לאיכות השלטון ולא בצד השני, שפרשת הצוללות היא כמו פרשת הרפז, וגם שאף אחד לא יעלב. הציבור, לא, אני חושבת שהציבור, מרוב פרטים ומרוב שדשו בזה, הוא לא מחובר לזה. אז גם אם בני גנץ חושב שהוא עושה איזה רווח אצל הציבור שלו, אני לא חושבת שהם שם, אני לא חושבת שזה מעניין אף אחד. ובטח כשהפרשה הזאת כבר נתחנה עדק בהרבה הרבה מובנים, קשה לי לראות שהוועדה הזאת דווקא תייצר איזה אירוע. ולגופו של עניין, את צודקת לגמרי לגבי ההתנהלות הזגזגנית. אתה לא יכול לעשות שנה וחצי קמפיין בחירות שקורא לוועדת חקירה על הצוללות, להיבחר שבועיים אחר כך באמת להגיד שמעו זה לא רלוונטי. 30 ביוני. ואז לשלוף את זה שוב, כי אתה משחק איזה משחק פוליטי, זה בהחלט עושה פוליטיזציה, וזה משחק רק לטובת נתניהו, כי אם יתפרסמו אי פעם המסקנות של הוועדה הזאת, הוא יגיד, אבל זו ועדה פוליטית. אני רוצה שאני לצלול איתך לעניין הזה, הסמנטי יותר של הוועדה. לצלול? כן. מה קורה פה? נראה פריסקופ. ככה, הוא לא הקים ועדת בדיקה בתוך הצבא כפי שהחוק הצבאי מאפשר לו. הוא הלך על ועדת בדיקה ממשלתית. יש בסמכותו בכלל להקים ועדת בדיקה ממשלתית, כי אני רואה שחיים רמון כותב שהוא צריך את אישור הממשלה בשביל זה. לא, להבנתי הוא צריך את אישור הממשלה בשביל לזמן בכוח עדים. אבל הוא יכול, העבודה בתוך משרד הביטחון יכולה להתנהל, רק אין להם באמת סמכויות לחייב עדים. אם הם רוצים, הם יכולים לקבל אישור ממשלה, אבל הם לא יקבלו אישור ממשלה. ובואו נדבר על השופט שעומד בראש הוועדה הזאת, שהוא מבקש למנות. השופט סטרשנוב שכבר התבטא בעבר כנגד נתניהו, כבר יש לו הרבה התבטאויות על כך שנתניהו צריך ללכת הביתה, להביא את הבן אדם הזה כאילו משום מקום בתור איזה בן אדם חסר פניות, גם זה מעיד הרבה על מה בעצם עומד מתחת לרעיון הזה של הוועדה. אני פשוט חושבת שזה לא יחרוג בשום צורה מהוויכוח הכל כך שחוק שכולנו כבר מחולקים בו של כן או לא נתניהו. מי שנגד נתניהו, הוועדה הזאת לא תעשה, היא לא תגרום לו להיות בעדו, וההפך, כלומר, זה פשוט... אבל ברמה, אני מנסה לחשוב על הפרקטיקה. גם גנץ שהוא מנסה להניג פה ציבור, ואומר, הנה, הקמתי את הוועדה. הרי יש הליך משפטי שמתנהל. כלומר, אם עכשיו מגיעים לתת עדויות, למסור עדויות, בוגי אלון, אהוד ברק, מנכ״ל משרדו, הראל וכו' וכו', מוסרים עדויות הדברים תוך רגע מתפרסמים, זה פוגע בהליך המשפטי, כלומר, יש פה חשש לזיהום ההליך. לכן מנדלבליט כבר הודיע לו אתמול שיהיו הרבה מאוד דברים שהוועדה הזאת לא תוכל לגעת, ולכן לא סתם הוועדה הזאת כנראה גם לא יהיו לשיניים, גם היא לא בהכרח תוכל לגעת בהרבה דברים, וגם לא נעים לי להגיד, שמעו, והיא גם לא תעשה את העבודה פוליטית. מי שרצה לקרוא את הצירי מערכת, אז יגיע עמוס גלעד וייתן את העדות שלו בוועדה, אבל קראנו את העדות של עמוס גלעד, אנחנו יודעים מה שיש לו להגיד. וגם דן הראל וגם...
כל כולם. אחד מהאנשים האלה. ומהצד השני, אם הם יזמינו, אם הם יאותו להזמין, אז יזמינו את המדרור ויזמינו אחרים שיסבירו למה זה לא היה ולא נברא. אני חושבת שזה אולי מאיזה עולם תוכן שהוא לא בהכרח פוליטי כל כך, אלא הוא יותר בעולמות שמהם גן צומח, בעולמות מערכת הביטחון שנוגעת. יכול להיות שבתוך העולמות האלה הרבה יותר היה עניין סביב פרשת הצוללות מאשר בתוך הבייס. בעיניי בשביל הבייס, אולי דווקא הבייס כן, אלה שמפגינים וכולי. אבל גם הם, אלה שמפגינים על הצוללות, הם כבר הם לא מצביעים לגנץ בדיוק. זה ירד מהעניין הקמת ועדה בתוך הצבא. זאת אומרת, על זה הוא רץ כל הזמן. יש חוק שיפוט הצבאי, מפתיע אותי הספור הזה. הוא כנראה רצה למצוא את הדרך שבה בכל זאת הוא יוכל לייצר איזשהו תוצר שתהיה לו משמעות. גם ועדה לדעתי בתוך הצבא הייתה אולי אפילו עוד יותר מוגבלת במה שהייתה יכולה לעשות, כי זו ועדה צבאית. ברגע שזו ועדה ממשלתית, זה בכל זאת אזרחי. אבל שוב, אני גם ראינו תגובה מאוד קשה של נתניהו היום לדבר הזה. תכף אולי נשמע אותה. אני לא חושבת שזה עד כדי כך מדגדג לו. זה דווקא משחק לטובתו. אבל בוא נדבר על התגובה של דרי. דרי והערבויות לגנץ וכולי. דרי בעצם אומר, נותן סטמפה היום לזה שיוצאים לבחירות. כן, אומר, הוא בא, הוא אומר, גנץ הפך את מערכת הביטחון לחלק מתעמולה פוליטית, זה לא צריך לקרות. מה את אומרת על זה? אז גם אני חושבת שכאילו זה דרי בעצם שם פה את התו תקן הסופי למשהו שידענו שכבר קרה, הפיצוץ או המתיחות בין דרי לגנץ, סביב כן יש ממשלה, לא יש ממשלה, הוא כבר קרה. ראינו את דרי מתראיין בספטמבר לדעתי בכיכר השבת ומתנער מהערבות. הערבות הזאת לא קיימת, אבל עכשיו דרי בא ואומר את זה בכל רם ומתעצב לצד נתניהו, שזה חשוב. טל, אני עוצרת אותך כדי שהצופים יהיו מעורבים. בוא נראה את דרי ואז סגור. נמשיך להתייחס. דרי, בבקשה. אתמול נפל דבר בישראל. כחבר ותיק מאוד בקבינט הביטחוני, וכמי שעבד עם כמה ראשי ממשלות ושרי ביטחון בממשלות ישראל במשך הרבה מאוד שנים, אני לצערי יכול לקבוע ששר הביטחון חצה קו אדום בגלל שיקולים פוליטיים. הקמת הוועדה שהוא בעצמו התנגד לה לפני מספר חודשים תהפוך את קודש הקודשים של צה"ל ומערכת הביטחון לחלק מתעמולת בחירות פוליטית ולחשיפת מידע מסווג וסודי באמצעות הדלפות לכלי התקשורת. אני קורא מכאן לשר הביטחון, ידידי מר בנימין גנץ. תרמת את מירב שנותיך לביטחון ישראל, חזור בך. ונמשיך לשמור את מערכת הביטחון מחוץ למשחק הפוליטי. הייתי בין הדוחפים הראשיים להקמת הממשלה הזו. השקעתי לזה שעות רבות. לפני מספר חודשים, כמה דקות לפני שהכנסת, הממשלה התפזרה, הצעתי הצעת פשרה כדי שהממשלה תוכל להמשיך. חשבתי שממשלת האחדות תהיה טובה לעם ישראל, בעיקר בתקופת משבר הקורונה והמשבר הכלכלי שבו אנחנו נמצאים. אך, לאור ההתנהלות בזמן האחרון, אני ספק אם יש הצדקה ותועלת להמשיך בשותפות הזו. אני פונה מכאן לראש הממשלה ולשר הביטחון. הגענו לשעת האמת. אנחנו בשעת נעילה של הממשלה. כעת חייבים לשים הכל בצד ולהתמקד אך ורק בטיפול בקורונה, בהצלת חיים ובפרנסה של עם ישראל. חייבים לעשות הכל כדי להחזיר מיידית את כל ילדי ישראל ללימודים. חייבים להציל את הפרנסה של מאות ואלפים ולדאוג לאוכלוסיות המוחלשות שנפגעו באופן הקשה ביותר במשבר הזה. אם לא נתעלה עכשיו לגודל השעה ונתאחד כולנו, יהיה מאוחר מדי. ואת המחיר, עם ישראל כולו. אוקיי, אז אריה דרי, במילים יותר מנומסות, אומר שהולכים לבחירות. דברי איתנו על לוחות זמנים.
טוב, אני רוצה עוד מילה על דרעי, שתשלימי את מה שהתחלת קודם. כן, אז אני חושבת פשוט שהוא גם מגבה מאוד את נתניהו. הוא מראה פה את הנאמנות שלו לנתניהו. הוא אומר בעצם מסר יותר חזק אפילו ממה שבליכוד אמרו, וזה גם עם מישהו חיצוני, כאילו מהגורם השלישי. אבל לדעתי זו פעם ראשונה שדרעי מתייחס, כלומר, נכון שזה פעם ראשונה שברור שהולכים לבחירות. אבל זו פעם ראשונה שדרעי המפייס, אני זוכרת גם רעיונות שלו בחדשות 12, שאומר, אנחנו נשמור על הממשלה, נשמור על הממשלה, פעם ראשונה שהוא יוצא מהנתיב הזה. זה נכון. כנראה שגם הוא מאוד התעצבן. ואני מצרפת את זה ברשותך למה שהשבוע שעבר עם השר הרב יצחק כהן, בעניין המינוי, הבטיחו לו שר, גנץ הפר את ההבטחה וכו'. טוב, אז אנחנו ניכנס פה למסלול של מי הפר את ההבטחה קודם. כן, אבל זה איזשהו עוד לבינה. אין ספק שאם גנץ חשב לרגע שיש עוד שארית של סיכוי להציל את היחסים עם החרדים, אז אנחנו לא שם יותר. אוקיי. ואין ספק שדרעי שם פה באמת, כאילו זו הסטמפה, כשזה מגיע מדרעי, שהוא כאילו המבוגר האחראי, והוא זה שכאילו דיבר על הצורך באחדות, וכשהוא אומר, אני לא בטוח שאחדות זה נכון, זה אומר כבר... כותרת שקצת התפספסה מיום חמישי האחרון, גפני בגלץ, אומר שגנץ מפר את ההסכם הקואליציוני, הבטיח להעביר את חוק הגיוס ולא מעביר אותו. זה עוד לבנה במפלגות החרדיות. מבחינתי זה מאוד מתיישר לי מה שדרעי אומר. נכון, והם מאוד כועסים באמת על הכריכה הזאת של חוק הגיוס עם נושאים אחרים. אבל צריך להגיד שוב, יש פה ביצה ותרנגולת, מי התחיל קודם. אני לא נותן את האשמה, אבל אני רואה את היחסים. היחסים זה לא... ואם תרצי... בליכוד בכחול לבן יאשימו על התקציב, כל אחד מאשים איפה את השני בכך שהוא הפר הסכמים. אבל זו הסנונית הראשונה לחזרת בלוק הימין. וכאן אני חושבת שזה העניין שברגע... כולל בנט? אחרי הבחירות, לשם זה חותר, כי כשגם גפני וגם דרעי מדברים נגד גנץ, מדברים נגד האחדות, זה אומר שאחרי הבחירות אנחנו לא חוזרים לאותה קונסטלציה מבחינתם. נזכרתי במשהו, יאיר לפיד אומר, יש מגעים עם כחול לבן להקים ממשלה חליפית עוד עם הכנסת הזאת, איך... על מה הוא מדבר? טל שלך באה לפה להגיד לנו שהכל ספינים. כן, בגדול, לא יקרה. לא יקרה. זה ספין. אין צוללות. שנועד להלחיץ את כחול לבן. אבל באיזה קונסטלציה? כאילו, מה הוא חשב שנחשוב? לא, אני חושבת שקודם כל הוא מדבר על פיזור הכנסת בשבוע הבא, זה מה שהוא מנסה להלחיץ אותם, ו... יכול להיות שזה ילחיץ, יש לחץ על גנץ לתמוך בהצעה לפיזור הכנסת, אבל כחול לבן ירצו שזו תהיה הצעה משל עצמם. אבל הוא גם דיבר על הקמת ממשלה חליפית בתוך הכנסת הזאת. אבל זה כבר לא יודעת, את יודעת כמה פעמים גלגלנו את הספין הזה ב... יש להם יחסים בין גנץ לניסנקורן? בין גנץ לניסנקורן כן, בין גנץ ללפיד אין, אגב, זה יהיה השלב... כדי שהאיום הזה בכלל יהיה אמין של ממשלה חלופית בכנסת הזאת, בוא נתחיל בזה שגנץ ולפיד ישבו ביחד באותו חדר חמש דקות. היו שיחות בין ניסנקורן ללפיד ובין גנץ ליעלון. בשרנו על זה לפני כשלושה שבועות. נכון, ניסנקורן ולפיד מקיימים קשר, לפיד מקיים קשר עם עוד ח"כים במפלגה של גנץ, הוא גם טורח להדגיש את זה כדי שגנץ ידע את זה וכדי... ככה להכניס לו, וגם באמת גנץ נפגש עם יעלון, אבל תקשיבו, אין לזה התכנות בגלל ימינה. איפה אשכנזי בן שאלה שעה? בדיוק. אין, ימינה לא בסיפור הזה. ואם אין את ימינה בסיפור הזה, ולמה נזכרתי באמירה הזאת? כיוון שברגע שעכשיו אריה דרעי מדבר שוב על כך שהוא עומד מאחורי נתניהו, זה גם איתות לימינה. נכון, נכון. מפני שאם הייתה לה איזה מחשבה שאפשר יהיה לעשות קואליציה שהיא בלי הליכוד, זה גם יהיה בלי החרדים, וזה מזכיר כאילו את הגושים מחדש. שאלה לסיום, איפה אשכנזי במשולש האהבה הזה? אשכנזי, אני חושבת שהוא במצב בעייתי. גם נתניהו כאילו קר אליו, ממדר אותו, וגם בני גנץ ממדר אותו, גם בני גנץ חשדן כלפיו. אשכנזי מאוד מנסה להרחיק את עצמו מניסנקורן, שלא יחשבו שהם ביחד. הוא מאוד, הרבה יותר נבהל מתדמית החתרן מאשר... למה? ניסנקורן. אף אחד לא מה רוצה לו להיות... להיבהל? מה קרה? כנראה ש... אשכנזי חתרן? כנראה שהוא לא. מקבל מבזקים מערוץ 20 מדי פעם. אני ממש מופתעת. לא, אולי גם היו פרשות בעבר. אבל אני ארוס את החגיגה, ואני אגיד שהם נפגשו היום בצהריים, ראינו אותם נפגשים שלושתם להתייעצות. ראינו אותם איפה? נכנסים פה לחדר של גנץ. אוקיי, זה כנראה היה מתואם. זה כן, זה לא, הייתה כוונה שנראה את זה, אבל זה לא קרה בשבועיים האחרונים. אז זה שזה קורה, אז סימן שאולי חוזר. רגע, אנחנו רוצים לשלוף ממנה לוחות זמנים, לפני שהיא הולכת.
לוקחת, תסדרי לנו שנדע לאן הולכים. תראו, בשבוע הבא בן יאיר לפיד אומר שהוא יגיש הצעת חוק לפיזור הכנסת, ספוילר להערכתי זה ייפול, ואז אנחנו מתגלגלים ל-23 בדצמבר, הדרמה תתחיל בסוף שבוע שלפני. טל שלף כתבת פוליטית וואלה ניוז, תודה רבה לכם. תודה. שרה, בואי נעשה, ראש הממשלה נתניהו. ראש הממשלה נתניהו, תרצה לומר מילה? טוב. אוקיי. טוב. אולי עוד יקרה. בוא נראה את שר הביטחון בני גנץ היום בסיעת כחול לבן. כולם מדברים על בחירות. אני מבקש לומר לכם שאני חושב שמדינת ישראל צריכה ממשלה מתפקדת, מגובה בתקציב ומתבססת על שיתוף פעולה. לא. אני לא חושש מבחירות. אני פשוט לא חושב שאין הדבר הנדרש למדינת ישראל, ואמשיך לפעול ככל שאפשר וככל שאוכל לשרת את הממשלה הזאת. לא בוויתור על העקרונות שלי, בטח שלא בוויתור על סדר העדיפויות של מדינת ישראל, ובוודאי ובוודאי שלא בהעמדת הצרכים האישיים שלי לפני הצרכים של מדינת ישראל. ולכן, לאחר שבחנתי מחדש את נושא הצוללות ואת דרכי הפעולה העומדות לרשותי, החלטתי והתקנתי את ראש הממשלה להקים ועדת בדיקה ממשלתית לרכש ספינות המגן והצוללות. לכאורה, ראש הממשלה היה צריך להיות מעוניין יותר מכל אדם אחר בוועדת הבדיקה הזו, אשר בראשה עומד שופט בעל מוניטין, לצידו מפקד חיל הים לשעבר, ומובילת הרכש במשרד ראש הממשלה ומשרד הביטחון בעבר. הרי אם כפי שטוענים הוא ואנשיו, ואני מקווה שאכן כך, הנושא נסרק במסרקות ברזל ואין בו רבב, הרי שכל אדם אחר המשוכנע בחפותו היה שמח על ההזדמנות להוכיח לעיני כל את צדקתו. הדלפת הטיסה החשאית של ראש הממשלה לסעודיה הנה צעד חסר אחריות. לא כך אני נוהג, ואתם יכולים לדמיין לעצמכם כמה דברים חשאיים עשיתי במהלך חיי, כולל בשליחותו של ראש הממשלה בנימין נתניהו. מעולם לא נהגתי כך ומעולם לא אנהג כך, ואני חושב שבהקשר הזה אזרחי מדינת ישראל צריכים להיות מוטרדים. טוב, חזרנו. זה היה בנימין גנץ, שר הביטחון. שלום לחבר הכנסת שלמה קרעי הליכוד. שלום יערה ושרה, שלום לצופים. מה אתה אומר? אני לא שמעתי את מה שאתם שומעים. צעד חסר אחריות להדליף את הטיסה לסעודיה. תשמעי, אני ראש הממשלה התייחס בקולו לעניין הזה עכשיו בישיבת הסיעה. אני נולדתי בארץ, דרך אגב הייתי חייל, כל חייל, גם במילואים וגם זה. עכשיו לכן, הילדים שלי שירתו בצה"ל. עכשיו, רק שנייה, הרי אין מחלוקת בינינו, רק שנייה, אין מחלוקת בינינו על סיוע, אבל מה, אתה מנחס לך את החיילים? ומהצד השני של המשוואה, אתה שם את התקציב של נושא הדת. מה הקשר? תקשיב. מה הקשר בין אחד השני? אני אגיד לך מה הקשר. אני אגיד לך. בגלל שזה הפופוליזם, רק שנייה, זה הפופוליזם הנמוך, איפה שאתם יכולים... תן לי רק שנייה, אלכס. לא, אבל שנייה. רק שנייה, תן לי. אני כבר אמרתי משהו פעם. תן לי, אני רוצה לסיים. תקשיב. מוסדות הדת זקוקים עכשיו ל-17 מיליון שקל מתוך... אדוני, מר אלכס קושניר, אלכס קושניר, אני אסביר לך משהו. בוא אני אסביר לך משהו. המפלגה שלך בנויה, אני אספר לך. אתה אומר מפלגה שלי, אתה אומר... אני אסביר לך. לא נכנס את החיילים אלינו. תראה. אנחנו, אגב, ליברמן, בקדנציה הקודמת, העביר חוק סיוע לחיילים בודדים. תן לי עכשיו, אתה מפריע לי עכשיו. מי נתן לכם את הזכות לעבור על החוק? תן לי רק שנייה. חבר הכנסת קושניר, עד כאן, זה לא דיבייט. חבר הכנסת קושניר. חבר הכנסת קושניר. חבר הכנסת קושניר. מי נתן לו מכנס ועדה?
חבר הכנסת קושניר, שמענו אותך פה בקשב רב, אני לא מפריע אותך אף פעם. אתה יודע, שמעתי אותך. טוב, סוער במליאה, שרה. כן, לחלוטין, סוף סוף יש פה איזשהו דופק, אנחנו מרגישים דופק בכנסת. בואו נסגור רגע את העניין של סעודיה שדיברנו אליו לפני שעברנו למליאה. אני שומעת כבר משמאל את כל אלה שאומרים, א', שזה לא בסדר שהוא לא עדכן, וב', עכשיו אנחנו מחזקים את סעודיה. ראיתי את ציוץ של חברת הכנסת איימן סולימן, שאמרה שנתניהו ושותפיו מביאים מלחמה לאזור, כל כך היא אוהבת שלום עם סעודיה. מה אתה אומר? את יודעת, הם כל כך כועסים על זה שהווטו הפלסטיני הזה, שהיה לאורך כל השנים האלו, שהשמאל הדהד לנו את הנרטיב הזה, אם לא יהיה שלום עם הפלסטינים, אף אחד לא יסתכל עליכם בעולם, בעולם הערבי בוודאי, והדבר הזה קורס לנגד עיניהם כמגדל קלפים, שלושה הסכמי שלום, כנראה עוד הסכמים בדרך. ראש הממשלה שומר על מדיניות העמימות, אבל יחד עם זאת, אף פעם לא הכחשנו. אנחנו לא מאשרים ולא מכחישים, כדי שאויבינו שנמצאים מסביבנו יבינו שהטרור והווטו שהם מטילים באמצעות טרור כבר לא... אבל זה הרבה יותר חמור. עם חברת כנסת מהבניין הזה, בעצם סוג של מייצגת את האינטרס האיראני, כן, בתוך הדבר הזה. כאילו היא אומרת, מה היא אומרת בעצם? זה שאנחנו נעשה הסכם עם סעודיה, זה יכול למנוע את ההסכם הגרעין עם, רק איראן. זה הדבר היחיד שאומרים לא כאן יומן. חברי הרשימה המשותפת. הם משתתפים בכנסים של טרוריסטים, הם מחבקים, מחבלים. המקום שלהם הוא לא כאן בפרלמנט הזה. פעם אחר פעם ועדת הבחירות פוסלת חלקים מהם, ובגץ לצערנו מחזיר אותם. עוד יבוא יום שהם לא יהיו חלק מכאן, שאנחנו נרצה נציגים. את יודעת, הם רואים גם, אם ראית את איימן עודה בשבוע שעבר, איך הוא השתולל כשאמרתי לו, אתה לפני שנתיים הצבעת נגד ההקמה של תחנות משטרה ביישובים הערבים, הוא השתולל, קרא לי מלוכלך. הם רואים שהציבור הערבי שבחר בהם לא אוהב את התמיכה שלהם כל הזמן בפלסטינים ובטרור, במקום לטפל בבעיות של הציבור הערבי בישראל. בוא נשאל את זה שוב מההתחלה, מה אתה אומר על הממשלה הזו כרגע? שהיא בדרך לבחירות, וטוב שכך. למה אתם לא מפזרים את הממשלה? מכיוון שעוד לא יצאנו ממשבר הקורונה, לנו יש אחריות. כמפלגת שלטון, למרות שזו ממשלה פריטטית, עדיין השלטון המרכזי נמצא בידיים שלנו, ראש הממשלה הוא נתניהו, ויש לנו אחריות כלפי מדינת ישראל. ואם אנחנו לא יודעים אם ניכנס לסגר שלישי בקרוב או שלא, ואם החיסונים יגיעו ממש בקרוב או שידחו קצת, זה מעכב אותנו מלקחת בפועל את המדינה לבחירות. רוצה שר המשפטים מקים ועדה לאיתור פרקליט המדינה. רוצה השר הביטחון מקים ועדה לבדיקת הצוללות. מה? אולי תקימו ועדה לניגוד עניינים של השופטים? אנחנו... לא, מימד החמישי, זה הפציץ של הבסיס. תתחילו גם אתם לעבוד. אז ראשית, מה שהם עושים... אגב, הם לא מדברים, כי השר אוחנה מדבר על זה כבר... בוא לא נגיד, הוא לא מדבר על זה, דלף. לפני חודש כבר שהוא בוחן את העניין. ואתה יודע, כל הזמן מדברים, תעשו. אני בהחלט קראתי לשר לביטחון פנים להקים, זה בסמכותו להקים ועדת בדיקה לנושא תהליכי הרכש, כמו שקוראים לזה כחול לבן, לא קשור לנתניהו. גם אנחנו תהליכי הרכש לא קשורים לגנץ, רק שבין היתר יבדקו גם כמובן את פרשת הממד החמישי והשחיתות שהייתה שם. מה שכחול לבן, מה שגנץ עשה ומה שניסנקורן עושה, אבל גנץ בעיקר עשה כאן, הוא בעצם משלם אתנן לניסנקורן, שעומד מאחוריו וכועס עליו על הדילים שהוא הגיע, חשקל מול מנכ״ל, וזה הסיפור של גנץ, שהוא רוצה לרצות את ניסנקורן ואשכנזי, ומה שהוא משתמש כאן בצבא בשביל הפוליטיזציה שלו, אחרי שהוא בעצמו אמר... במשרד הביטחון אגב, לא בצבא. במשרד הביטחון, בצבא, אוקיי, מקבל, במשרד הביטחון בשביל לעשות פוליטיקה קטנה, כאשר הוא בעצמו אמר שזה לא רלוונטי לפני מספר חודשים, ומנהל הקמפיין שלו... מה, הוא הכניס פוליטיזציה לגוף? רגע, אתה אומר פה דבר חמור. הוא הכניס פוליטיזציה לגוף שאמור להגן על ביטחון מדינת ישראל? חד משמעית, אין שום סיפור אחר. הרי רונן צור, מנהל הקמפיין שלו, אמר בזמנו, זה שהעלינו מהאוב את פרשת הצוללות, זה בגלל שהיינו חלשים בסקרים. הם ידעו שאין כאן כלום. הרי הוגשו תשעה כתבי אישום חמורים. הפרשה הזו נסרקה עדק ונתחנה עדק, והיועץ המשפטי לממשלה שלא חשוד באהבת נתניהו. כשתפסו אותו בגרון, הוא הצליח לתפור שלושה כתבי אישום הזויים ומופרכים, אבל כאן הוא לא הצליח לעשות כלום. אחרי כל זה, וגנץ משתמש בוועדה כי הוא מבין שכנראה הולכים לבחירות, והוא מנסה להחזיר את אותו בייס שכבר אין לו סיכוי שיחזור אליו, אבל הוא כבר מתחיל להתנהל. אז אחרי כל הדברים החשובים האלה, זה לא מביא אותך למסקנה שצריך ללכת לבחירות, אבל אתם לא מצליחים לעבוד ביחד, אין שום אמון. דיברנו על ממשלת אחדות שהיא זו שתסייע להתמודדות מול הקורונה.
כל הדבר הזה לא קיים, אז אולי כדאי לפרק את החבילה. אנחנו לא הולכים להתפשר בנושא התקציב. כמו שכחול לבן דורשים והציבו אולטימטום. זאת אומרת שמכוח האינרציה, אם כחול לבן... אגב, למה? למה? כי, כן. כי תקציב 21 לא מוכן עדיין, הוא יהיה מוכן באמצע דצמבר. טוב, אבל זה עניין האוצר. פוליטי, כולם יודעים. אנחנו, אתם תמשיכו להגיד שלא הספיקו להכין, אבל בסופו פוליטי. של דבר זה כלי כדי... שרה, קודם כל, תקציב זה בסדר שהוא כלי פוליטי, זה חלק מהחוק. ראתה הכנסת שהיא לא מצליחה, היא רוצה להתפזר. אז תגידו שזה כלי פוליטי. לא, אבל מה שקרה כאן זה משהו אחר. זה, כחול לבן עיכבו את תקציב 20 מיוני שרצינו להעביר אותו עד ספטמבר, ומספטמבר לדצמבר, וגורמים לזה שעוסקים עדיין בתקציב 20 במקום לעסוק מלא מלא ב-21. את הצופים שלנו, כל השטויות האלה, סליחה שאני אומרת, הם דחו והם לא דחו, בסופו של דבר זה לא מעניין. רוצים לראות ממשלה מתפקדת, כרגע היא לא מתפקדת. אתם אומרים שהם דחו לכם והם לא דחו, וזה היה ביוני ובמרץ, זה לא משנה. מכוח האינרציה, מכיוון שהממשלה הזו לא מתפקדת, עוד חודש מהיום אנחנו מתפזרים. אנחנו לא צריכים לעשות את זה דה פקטו. אם כחול לבן יתעשתו ויגידו, אנחנו מוכנים לחזור ולא להיות אופוזיציה בתוך הממשלה כמו שעשינו עד היום. אנחנו חוזרים מלא מלא למאבק בקורונה, בוא נעביר את תקציב 20, את תקציב 21 עוד חודשיים, הכל בסדר, זה יקרה. אם הם לא יתקפלו בעניין הזה וישארו עם האולטימטום העיקש שלהם, הלא מעשי שלהם, עוד חודש אנחנו במערכת... פרקליט מדיני האמונה? אנחנו לא נאפשר את זה, הם צריכים אישור של ממשלת ישראל, בממשלה יש עדיין, לשמחתנו, רוב של גוש הימין, והממשלה לא תאשר את הדבר הזה, יצטרכו, יהיה מאבק בין בגץ, בין היועץ המשפטי, אבל עדיין יש כאן נבחרי ציבור, וזו הממשלה, לא ייתכן ש... יושב ראש ועדת האיתור להקמת פרקליט המדינה הוא אותו אחד שמצפה מהפרקליט לסגור את התיק שלו. ואני כששאלתי את ניסנקורן לפני שבועיים במליאת הכנסת, אמרתי לו, תגיד, הפרקליט באמת התעסק והיגע בתיק של מנדלבליט? הוא גמגם ואמר לי, קיבלת תשובה מלאה וסגרת את זה. אגב, הרבה זמן לא הפנית עליו שאילתה. חסר לי קצת במליאה. לפני שבועיים. אתה יודע מה זה שבועיים בכנסת? היא עוקבת. תבקשי מיריב לוין שייתן לי שאילתות חופשיות, תאמיני לי, כל שבוע יהיה כאן. אבל יש כאן... טוב, לי... לא, אבל יש כאן מכסה שנותנים... לי יש שאילתה. בינתיים הוא מקבל כתבת, אחלה כתבת יח"צ בידיעות אחרונות. אחלה כתבת יח"צ. בסוף השבוע. לא, על הרעיון עם טובה צימוקי וברנע. מנדלבליט, זה בדיוק, זה האבסורד שבדבר הזה. הניגוד עניינים שלו כל כך זועק לשמיים, הוא הרי צריך להחליט האם להגיש גם כתב אישום נגד ידיעות אחרונות. נו, אז למה אתם לא בודקים את העניין הזה? אנחנו רוצים לבדוק כל הזמן. מנסים להקים ועדת חקירה כל הזמן, אבל אין לנו רוב לצערי בכנסת הזו. אין רוב. וכחול לבן עומדים כחומה בצורה עם צווי איסור. הוא את ההחלטה להעמיד לדין את התאגידים עוד לא לקח. דלף אמנם שהוא קיבל החלטה, אבל ההחלטה הרשמית לא התקבלה. הוא מחזיק את זה ככה, בינתיים מקבל כתבות. ומקבל פרגון כזה. ואין מה לעשות לנבחרי הציבור? אז אני מאמין... מדובר פה ביועץ המשפטי לממשלה, הסמכות הגבוהה ביותר במערכת המשפט בישראל. יערה, הסיפור הזה של היועמ"ש זה טרלול שאפשר מכל הכיוונים. מה אני אגיד אם זה מה שאתה אומר? מכל כיוון שלא תסתכלי עליו זה טרלול. זה שהוא הסתיר מידע מבגץ, זה שיש לו עדיין תיק פתוח ולא נסגר מחוסר אשמה כמו שהיה צריך להיות, זה גם שיגעון אחד גדול. אבל הציבור ישפוט, כשנלך לקלפי בעוד כמה חודשים, הציבור יחליט... נתניהו עשה טעות שהוא לא טיפל במערכת המשפט עד עכשיו? בהחלט הייתה טעות שלא טיפלנו עד עכשיו, אבל את הכרסום בדמוקרטיה ראינו רק בשנתיים האחרונות באופן חסר תקדים. כששי ניצן יצא נגד המתיישבים ודיבר על מכסות שרוצים להביא להרשאות, ואם אני לא טועה, ודברים כאלה. שי ניצן זה לא הסדרה שאנחנו מדברים עליה, על בג"ץ מול הרשות המחוקקת. שי ניצן, כמו דינה זילבר, היו הרבה מאוד מינויים שידעו מראש שהאג'נדה שלהם היא מאוד מאוד ברורה. אני לא מכיר את הסיפור של המינוי של שי ניצן. בהחלט, היום אנחנו מבינים שגם המינוי של מנדלבליט עם הסתרת המידע שלו, וגם שי ניצן, הייתה כנראה טעות במינוי שלהם, אבל לא זו ליבת העניין. ליבת העניין היא זה שבגץ הפך את עצמו לנבחרי הציבור בפועל. הם פוסלים חוקי יסוד, הם מקיימים דיון בשיקול הדעת הפוליטי של נבחרי הציבור, וזה הדבר החמור ביותר, כי בסוף גם היועמ"ש וגם הפרקליט, שמשהו לא מוצא חן בעיניהם, הולכים לבגץ, ובגץ הוא זה שחותם את החותמת הסופית. טוב, בסוף דצמבר מתפזרת הכנסת להערכתך? אני מקווה מאוד שכן. אתה מקווה שכן? כן. אתה אומר את זה לראש הממשלה? אנחנו אומרים את זה, אמרנו את זה גם בישיבת הסיעה. ומה הוא אומר? אבל אמרת קודם שיש קורונה ורוצים להיות אחראים. רגע, מה ראש הממשלה עונה לך? אז אני אומר, אנחנו לא נוביל בפועל את הממשלה לבחירות בגלל הקורונה, אבל אם כחול לבן לוקחים אותנו באופן חסר אחריות למהלך הזה ולבחירות, אני מברך על כך. מה ראש הממשלה אומר לך?
אני חושב שגם ראש הממשלה, אני לא זוכר את המילים הנכונות שלו, אבל אם כחול לבן לוקחים אותנו לבחירות, והם מתעקשים לקחת לבחירות, אנחנו ערוכים לכך. זאת אומרת, הוא מבחינתו נשאר, זאת אומרת, הוא עדיין מוביל את הממשלה הזאת, צריך לומר. הוא עדיין מוביל את הממשלה, הוא עדיין מוביל את משבר הקורונה הזה. יכול להיות שיש פה עניין של הסכמי שלום על הפרק, ולכן ראש הממשלה לא מפזר את הממשלה? אני חושב שיותר, תראי, הסכמי השלום יבואו גם אם הכנסת יתפזר וגם אם לא. ראש הממשלה ממשיך, הוא עדיין יהיה ראש ממשלת המעבר גם כשהכנסת תפוזר. אתה לא חושב שסעודיה תיתן לאי יציבות אם הכנסת תתפזר? אני לא חושב, אני חושב שזה אינטרס. כי היה כבר במדיניות, במתודולוגיה של ראש הממשלה, כשהוא עושה הסכם שלום, הם לא עושים לנו טובה כשהם עושים איתנו הסכם שלום. זה שלום מתוך עוצמה, זה שלום מתוך אינטרסים כלכליים משותפים, זה שלום ששני הצדדים רוצים בו. ולכן אף אחד לא יבוא, ומי שרוצה להתחמק יטען טענות כאלה. במתודולוגיה של ראש הממשלה הם רוצים בשלום לא פחות מאיתנו. חבר הכנסת שלמה קרעי, דוקטור שלמה קרעי, צריך להגיד, מצפים מהימין, אתה יודע, לבעוט. אני משתדל לעשות. תודה רבה שהייתה אצלך. פרסומות כבר חוזרים. פרסומות. טוב, שרה, דיברנו על ראש הממשלה נתניהו, נראה את הקטע? יאללה. מישיבת סיעה היום של הליכוד, ונמשיך. התייחסות לסעודיה, הנה. כן. ידידיי, אני מעולם לא התייחסתי לדברים הללו לאורך שנותיי, ואני לא מתכוון להתחיל לעשות זאת עכשיו. ואני רק יכול להגיד לכם שאני באמת, לאורך שנותיי כראש ממשלה, אני לא חסכתי שום מאמץ כדי לחזק את מדינת ישראל וכדי להרחיב את מעגל השלום. ובעזרת השם אנחנו מצליחים לעשות זאת עם שותפותינו, עם אמירויות, עם בחריין, עם סודאן. אני מקווה גם שהמעגל הזה תמיד ילך ויתרחב. קודם כל צריך להגיד, כל מגע עם סעודיה וכל חיזוק של כוח מתון במזרח התיכון זה ברכה למדינת ישראל. צריך להסתכל על הגבולות של סעודיה, הם במפרץ הפרסי ובמפרץ ים סוף ומפרץ אילת. מבחינתנו האחיזה הזאת היא מאוד מאוד חשובה. לסעודיה יש עבר שבו אנחנו ראינו בהם אויבים. ואם אנחנו מצליחים להפוך אותם למישהו שלצורך העניין בצד שלנו אל מול האיראנים, זה דבר גדול. כל בשמאל מנסים מהר מהר לגמד את זה. כמו תמיד, אני חושבת שההדלפה היא לא סתם בה, כלומר לא סתם הגיעה ההדלפה הזאת. זה גם לדעתי מתואם שראש הממשלה, ההדלפה, לפי ראש הממשלה טס לסעודיה ונפגש עם יורש היצר הסעודי, וזה מראה המון. זה מראה המון. אולי, ככה הערכה שלי, אולי זה אפילו מתואם עם הסעודים, זה לא סתם דולף. נראה את הקטע השני של נתניהו? הנה. קדימה. הסקנה התפורה הזאת נועדו למטרה אחת, רק כדי להביא מסקנה תפורה מראש, כדי לקושש קולות. ואני חושב שזו בושה גדולה. אף שר ביטחון, אני חייב להגיד, לא עשה שימוש פוליטי כל כך בוטה בצהל, כפי שעשה גנץ. ואני יכול רק לקוות שגנץ יתעשת מהפאודה הזו ויתחיל לחזור לדבר שאזרחי ישראל מצפים מאיתנו ברגע זה, וזה להמשיך לעבוד יחד לטובת הקורונה, לטובת המאבק בקורונה, לטובת שיפור הכלכלה שלנו, לטובת הרחבת מעגל השלום ושאר ההישגים. ויש כאן הישגים, קודם כל. כן, אז נתניהו מדבר על שימוש בוטה במערכת הביטחון לשימוש פוליטי. שמענו גם את אריה דרי אומר את זה ומצטרף אלינו עכשיו. חבר הכנסת מיכאל מלכיאלי ש"ס, שלום. שלום וברכה. ובסוף הדברים של נתניהו, אתה לא שמעת, אבל הוא אמר, אני קורא לגנץ להתעשת. זה עוד יכול לקרות? אתה חושב שעוד זה הפיך כל מה שאנחנו רואים לנגד העיניים? אזרחי מדינת ישראל צריכים שזה יקרה. קודם כל, אזרחי מדינת ישראל לא צריכים שמשרד הביטחון יתערב בנושאים פוליטיים. הוועדה הזאת היא ועדה פוליטית. גנץ עצמו לפני מספר ימים אמר שהיא מיותרת. לפני ארבעה חודשים, כן. אז מה קרה? עכשיו, אחרי שאנחנו יודעים שהיא ועדה מיותרת, והיא ועדה שמעיבה על היחסים בתוך הקואליציה, אנחנו יודעים שזה אחד מהשתיים, או להמשיך לריב ולהתכתש, ולא לקביע את מדינת ישראל לשום מקום, או בחירות. או להסתדר באיפשהו. ואנחנו חושבים שהדבר הנכון ביותר, תקרא לזה להתעשת, להסתדר, ולהביא את מדינת ישראל להמשיך לחקיקה, להמשיך הרבה דברים שיש מה לעשות כאן. עכשיו אין אמון ואי אפשר להתקדם לשום מקום. חבר הכנסת מלכיאלי, מה זה החרפת הטון הזו?
קודם כל קרה משהו אתמול, זאת אומרת, זה לא הקמת ועדה בידי שר ביטחון נגד ראש ממשלה, זה לא היה כאן, אני חושב, המון שנים, אם בכלל. אם בכלל. אבל קרו הרבה דברים ואתם לא החרפתם את הטון. קרו גם ועדת לאיתור פרקליט המדינה, קרו הרבה דברים. השר דרעי אמר, נחצה פה קו אדום, כי שר ביטחון משתמש במשרד הביטחון בוועדה שאנחנו חושבים שהיא ועדה מיותרת, כמו שהוא עצמו אמר. זו אמירה ש... יכול להיות שאתם מאוכזבים בגלל דברים אחרים? לא, הנושא הוא נקודתי שהממשלה לא מתפקדת. אנחנו חושבים שלמדינת ישראל, לאזרחי מדינת ישראל שסובלים כל כך בחודשים האחרונים, מגיע ממשלה מתפקדת. אנחנו ראינו את דרעי בתור המבוגר האחראי. הוא נשאר ככה. כן, נדמה לי שיש לו ותק יותר מגנץ בכנסת. גם יותר מנתניהו דרך אגב. יותר מנתניהו? כן. מעניין, ומנסה כל הזמן לפשר ולקרב בין הצדדים כדי למנוע. למה הוא זנח את התוכנית הזאת? למה הוא בא ואומר גמרנו? לא, השר דרעי לא אמר אני רוצה מחר בחירות, ההפך. הוא אומר אני חושב שאנחנו לא רוצים בחירות עכשיו. מצד שני, הוא גם כמבוגר אחרי, וכשרואה את המפה, הוא אמר בישיבת סיעה, הייתי בלא מעט ממשלות, הכרתי התנהלויות של ממשלה, ככה אי אפשר להתנהל. כחול לבן מפרים את ההסכם הקואליציוני? אז אני אומר ככה, המצב, ההסכם קואליציוני אמר שצריכים לעבוד ביחד, לא עובדים ביחד. חוק הגיוס? מובא בתוך ההסכם, ואני חושב שהוא, כולם חתומים אליו, שגנץ נכנס לקואליציה, הוא ידע לאיזה קואליציה הוא נכנס. לא הגענו פתאום מאיזה מערה, הבנו, הוא הבין שאחד מהדברים החשובים ביותר לנו זה חוק הגיוס. גפני אומר שהוא מפר את ההסכם הקואליציוני, כי עכשיו הוא מתנה את חוק הגיוס בשיחות עם נתניהו על דברים אחרים. בהסכם הקואליציוני לא כתוב שיהיה תנאי לקדם את חוק הגיוס בתנאי של דברים אחרים. נכון, חוק הגיוס לא מותנה, כלומר צריך להעביר אותו מיד. נכון. אז הוא מפר את ההסכם הקואליציוני. זה כתוב בהסכם הקואליציוני. אז הוא מפר את ההסכם הקואליציוני. אנחנו רוצים שכולם נקבל את ההסכם הקואליציוני, וחלק בלתי נפרד, אם לא זה חוק הגיוס. אני הייתי מאוד רוצה שחוק... חלק מההסכם הקואליציוני זה גם העברת תקציב. ומבחינת כחול לבן, יש גם הפרה של הליכוד. אז אולי צריך להפנות אצבע מאשימה לליכוד. צריך להבין, את המסע ומתן בין הליכוד לכחול לבן לא שססתה. אריה דרעי, הדבר היחיד שהוא עשה, זה הקים את גוש הימין. אילולי אריה דרעי הייתה כאן קואליציה של ליברמן, לפיד וגם בלד. זאת אומרת, הוא זה שהביא לנתניהו על מגע של כסף, את הגוש הימין, הוא יצר את זה, וזה נתן לנתניהו את הפור לעמוד מול כחול לבן. הוא עמד, הוא קיים והוא דוחה את הבחירות, והוא לא רוצה בחירות. הייתה התנהלות בין כחול לבן לליכוד בנושא התקציב. שס אמרה, מהרגע הראשון, אנחנו לא מתערבים בוויכוחים שביניהם. אנחנו רוצים ששתיהם ייכנסו לחדר, וכל החלטה שהם יקבלו בנושא תקציב יהיה מקובל עלינו. אתם נערכים לבחירות? יש מטה, יש... המטה מעולם לא סגר את הדלת שלו. נתניהו צריך אריה חזק. אריה נשאר חזק. אולי עכשיו זה יהיה בנט צריך אריה חזק. לא, נתניהו צריך אריה חזק. בנט הוא לא אלטרנטיבה? כרגע ראש הממשלה הוא נתניהו. ובבחירות? קודם כל, נתניהו נשאר, הראש הממשלה עם המפלגה הגדולה ביותר. כן, אבל חבר כנסת מלכאלי, אתה יושב ראש סיעת ש"ס, אתה בתוך הדברים. ראינו את השלטים, נתניהו צריך אריה חזק במהלך קמפיין הבחירות. אנחנו נראה אותם. את שואלת אם יהיה בנט צריך אריה חזק. אני יכולה לדבר עם הריינר, אולי הוא ייתן לי. אבל בנט כרגע, גם עם הסקרים הכי מחמיאים, כן? הוא עדיין לא מרכיב קואליציה. לא, אני מנסה להבין ממלכאלי, האם בנט הוא אלטרנטיבה לבנימין נתניהו? בנט היה חלק מגוש הימין, ואנחנו מקווים שבגוש הימין, אחרי הבחירות, מתי שלא יהיה, נתניהו יעמוד בראש הגוש, ויהיה לנו 61 שנוכל לנהל את המדינה. לדעתך, העובדה שימינה לא הצטרפה לקואליציה, זה דבר שיכול להשתנות, הרי אנחנו ראינו שיש פשוט איבה בין נתניהו לבנט, הדברים לא הסתדרו, אנחנו נראה משהו אחר בבחירות הבאות? אל תראי, בסוף, בקואליציה, גוש זה סוג של המרכיבים עם מקסימום דברים שיודעים לחיות אחד עם השני. מזה יוצרים גוש, הרי אנחנו לא ימינה, שתינו לא ליכוד, כל אחד יש לו מרכיבים אחרים. אלא מה, בגוש יוצרים עם קצת פשרות תמורת דברים שחשובים לך. ימינה הייתה חלק מהגוש הזה. אני חושב שנקווה שבכנסת הבאה יש 61 שנוכל להציג את המדינה. היית היום באירוע לציון המאבק נגד אלימות נשים? בהחלט. היו, פשוט נעדרו אנשי מפלגת העבודה, אנשי מפלגת מרץ, אנשי הרשימה המשותפת. היו קצת נציג אחד או שניים של יש עתיד, כחול לבן לדעתי. לא רוצה להגיד סתם. הליכוד היו וש"ס היו. אני אומר, חבל מאוד, כי אני חושב שהמאבק באלימות נגד נשים הוא לא קשור לקואליציה או אופוזיציה. הוא דבר שצריך להיות
חוצה מפלגות וחוצה גושים כאן בכנסת, אני הייתי מצפה שיהיו באמת מכל הסיעות. גם אם לא מוצחן בעיניך מי שעומד בראש השדולה הזאת או בראש הכנס הזה, אבל הייתה צריכה לצאת אמירה אולי משותפת. אולי לא מוצחן בעיניהם שראש הממשלה. ראש הממשלה הגיע, נכון. אבל אני חושב שבנושא הזה אין פה כן ביבי לא ביבי, יש פה מאבק שהוא שווה אבל לכולם. אבל גם שרי כחול לבן לא היו. תראי, אם הייתי רב לוי יצחק ברדיצ'וב, הייתי אומר שאולי הם היו עסוקים. מצד שני, יכולים להגיד כל אותם מסיעות האופוזיציה. חברים, אתם בעזבית כחול לבן, אני מדברת על, על אלה שהם באופוזיציה. אתם בקואליציה, תעשו, תוסיפו תקציבים, תעשו מה שצריך כדי להילחם באלימות לנשים. עם כל הכבוד לכנס, זה לא מה שיעשה את העבודה. לא, כנס לא מביא כסף. כנס זה מעלה את המודעות. לכנס, שראש הממשלה מגיע, הוא לא מגיע לכל שדולה. יש משמעות שהייתי, 120 ח"כים שם, יש איזו משמעות הרבה יותר גדולה מאשר עם פחות מ-120. השדולה היא לא ועדת כספים, היא לא חלופה לישיבת ממשלה. היא לא חלופה למעשים, זו חלופה להגברת מודעות. להגברת מודעות, להציף נושא, ושם אין קואליציה אופוזיציה. וחבל שהיה בחר לא להגיע. טוב, אני אשמח שתתייחס לאמירה של יאיר גולן, לעמית סגל, אני לא יודעת אם נחשפת לזה, שדיבר על כך שאנחנו אלה שבנינו את הארץ הזאת, אלה שבאמת בנינו את הארץ הזאת, לעומת אתם שרק מחרחרים ריב ומלחמה, מה אתה חושב על זה? קודם כל, הוא מרשה לנו לגור פה, בונה הארץ, לא יודע, צריך לשאול אישית, אחד אחד. המשפחה שלך בנתה את הארץ? כן, הסבא שלי תמיד היה בא והגיע כפיו, בא לפה ועבד. מאיפה? וסלל, מאיראן, מצד אבא, ועשה מצד האמא שהיה אדם מכובד מאוד, שבאו וזרקו אותם בכל מיני פחונים ולא התלוננו, כי הם ידעו שזה ארץ ישראל ובשמש הקופחת. כשאחרים קיבלו דירות, הם שלחו אותם לקבל פחונים שירד שם גשם ומים, ומעולם לא התלוננו, כי הם בנו את הארץ בידיים שלהם. הסבא שלי זכרונו לברכה סיפר לי שאיפה שהוא הלך להצביע בבחירות בקלפי, היו מביאים לו המפייניקים מעטפה וגם פתק, אמרו לו תכניס את זה לפה ותשים המעטפה. ככה הייתה נראית המדינה. הם שלטו, הם לא בנו, הם שלטו על המנגנון של הכסף. אנחנו, אגב, גם הרבה מהם באמת בנו, אף אחד אין לו בעלות על בניית המדינה, אף אחד לא יכול להגיד זה שלי, זה של עם ישראל. ומה אתה רוצה להגיד לו? שילמת ההיסטוריה. יבטו לנו את ההיסטוריה, אגב. אני אגיד לך עוד משפט. כמובן שהשאלה שלי הייתה בצחוק, המשפחה שלי באה מאותם שורשים. חבר הכנסת בוסו, חברך לסיעה, סבא שלו, הבבא חכי, יש תמונה מפורסמת שלו, אני מנסה לכם לעשות גוגל ולראות איך הוא נוטע את העץ. היום, כשאנחנו רואים היום שנוטים עצים, זה תמיד עם העת חפירה. נכון? עומדים כזה דוגמנים עם העת. הבבא חכי, יש לו תמונה עם הלבוש המסורתי, המכובד שלו, יושב על האדמה ובידיים נוטע את העץ בטו בשבט. תמונה מאוד מפורסמת, רב גדול, כן, נכון, של נכון. יהדות מרוקו. מדהים, וזה בדיוק מה שאמרת, הם סללו פה כבישים, הם הקימו פה ערים גדולות, עיירות פיתוח שהפכו להרים. וקיבלו יחס מפלה. נכון. ומי שממשיך להסית ולפלג ולהזכיר כל הזמן על אנחנו והם, בסוף זה יאיר גולן לדעתי פשוט אמירה. אנחנו לא צריכים להתייחס לאמירות של אנשים בפינה. הוא נבחר ציבור. חבל, נכון, חבל שאדם שהיה סגן רמטכ"ל, נכון, מתבטא בצורה כזאת. מה זה אומר על הצבא ועל דרך הקידום של האנשים שם? אני חושב שהוא לא מייצג את הבכירים בצבא, מקווה בכל אופן. אני חושב שהאמירות לא היו אמורות להאמר. חבר הכנסת מיכאל מלכיאלי, יושב ראש סיעת ש"ס, תודה. תודה גם לכם. אנחנו עכשיו למליאה. הסביבה מאפשרת לו להסתובב חופשי. הוא מסתובב חופשי, ואנחנו יודעים שלבן אדם שאין מה להפסיד. אז באמת אין מה להפסיד, והוא מסוכן. הוא מסוכן לילדים ולילדות שנשארו מאחור. הוא מסוכן לערבה. הוא מסוכן לחברה הישראלית. כל רוצח נתעב שכזה, ששלח ידו באם, באישה שעזרה אומץ להגיד די לסבל הזה, אנחנו כחברה על כל גווני המחויבים ולהיות מגויסים לא רק כדי לתפוס אותו, אלא גם כדי לסמן אותו למען אירוע הבאים אחריו, שאנחנו לא נחסוך בדבר כדי להעמיד אותו למשפט ולדין, ויפה שעה אחת קודם. אני מתפללת שלא נדע ולא נשמע עוד על אירועים שכאלו, וכל מי שייתן ידו לקיפוח חיים של נשים, של ילדים,
ובפרט של בני המשפחה, שזה אמור להיות המקום הבטוח והמגן ביותר, הפך להיות, יש מי שהגדירו זאת, סדנת שווי מתמשכת. אז בסדנת שווי, איך שהסבירו לי היום, יודעים החיילים שמתישהו זה סדנה והיא תיגמר. אבל באירועים האלה הם לא יודעים מתי זה הסוף. אני חוזרת ואומרת, אנחנו מחויבים לנושא, ואתן יודעות ואתן חלק מהשולחן העגול למניעת אלימות בחברה הערבית. אני חלק בלתי נפרד ומוביל בנושא הזה, ואני לא מתכוונת לוותר. הבאנו גם תקציבים לנושא הזה. אנחנו נקים את האגף כמו שצריך, ואני גם מפקח על כך שהרשות תקום. בלעדית שלך. זה לא שחבר בנושא הזה. אני לא צריכה לשבת עד 22:00 להתחנן ולהגיע לשרים כדי שניידת תעמוד מול ביתה של ההורים של ופאא עברי. את צודקת, אירוע שכזה חייב להיות ברגע נתון על כל אישה שמאוימת. אני אומר לכם, הרשות הזו תקדם פעילות רוחבית. יש בכוונתי אפילו להעצים ולראות כשיש משהו טוב ותוכנית טובה כדאי להעתיק אותה. 105 הגנה על ילדים ברשת, יש שמה עבודה רב משרדית, אני יודעת כי זה תחת המשרד שלי. יש שמה את הפן האזרחי ואת הפן המשטרתי, יש שמה את החינוך, את הרווחה, את הבריאות, את הרשות לחיזוק וקידום קהילתי. יש שמה הרבה מאוד גורמים שברגע שנכנסת תלונה כולם מתייצבים ביחד כדי לתפור את החליפה המתאימה, כדי לתפוס את העבריין, וגם כדי להבטיח שיש מי שמטפל באותו אירוע פרט לעניין המשטרתי. הלוואי ויהיה בידינו להקים עוד ועוד גופים כאלו שיערבו גם את הפן האזרחי, גם את הפן המשטרתי, ויביאו למזור אמיתי ולפעולה אפקטיבית מיידית. אני אומר לך משהו, אני עובדת על זה קשה מאוד, ובעזרת השם, לא רק הקמת הרשות למאבק באלימות כנגד נשים וילדים, אלא גם משהו דמוי ה-105 שייתן שירות אמיתי מיידי לאותן נפגעות שמרגישות מאוימות, ואפשר יהיה לעקוב גם מה עושים במשטרה ומה עושים במשרדים האחרים. אני מבטיחה לכם לא להרפות לרגע מהנושא הזה, ואם ישנם שרים נוספים וראש ממשלה וחברי כנסת, עד רבה ועד רבה, בואו נשתף כולנו פעולה. נשים לרגע את המחלוקות הפוליטיות בצד, כי פה צריך להיות קונצנזוס. תודה רבה. תודה רבה לשרה אורלי לוי אבקסיס. אנחנו עוברים מכאן לדיון הסיעתי, וראשון הדוברים, ראש האופוזיציה. אז אורלי לוי כן הייתה בדיון. היא מארגנת האירוע היום. והיא מדברת על זה שבואו, יש נושאים שהם קונצנזוס, לא צריכים להגיע לעניינים פוליטיים. כן, אז צריך להגיד, לתת שוב את הגילוי הנאות שאני העברתי את האירוע, אירוע ממלכתי, ואני גאה על כך, יום מאוד חשוב. המפלגות, לפי הבנתי, חברי כנסת שישרו הגעה ממרץ ומהרשימה המשותפת, לא הגיעו לאירוע. ובשיחות עם חברי כנסת לאחר האירוע נאמר לי שיש פה איזשהו עניין על מאבק שנתפס תמיד כמאבק של שמאל. אגב, אני מרגישה את זה גם בעניין של טבעונות ובעלי חיים, שכל הזמן אומרים זה של השמאל. אז לא. הימין נכנס חזק לתוך האירועים האלה, לתוך המאבקים הללו, וכמובן שהימין מוביל גם במאבק של אלימות נגד אלימות נשים. מאחר והשרה אורלי לוי וחברת הכנסת אוסנת מרק ארגנו את האירוע, פשוט חברי הרשימה המשותפת שאנחנו מדברים איתם כאן בשידור הזה על האלימות נגד נשים בחברה הערבית, שהיא כל כך קשה, אני מזכירה, רוב הרצח של נשים במדינת ישראל בשנה האחרונה מדובר בנשים בחברה הערבית. המטרה שלנו היא משותפת, והם החליטו להחרים את האירוע הזה. זה בהחלט מצער שכל דבר הוא בסוף של פוזיציה. מאוד, אי אפשר ככה באמת לנהל איזשהו תיקון ושינוי. אני חושבת לעצמי על אורלי לוי ועל הפוזיציה הפוליטית שלה. מה זה אומר? כלומר, אם רק אנשי ימין הגיעו לכנס הזה? לא רק אנשי ימין, אבל ברוב אנשי ימין. היה גם יואב סגלוביץ', רם בן ברק, אני מקווה שאני לא זוכר, לא שוכחת אף אחד, היו אנשי ליכוד, אבל ברוב אנשי ימין. איפה אורלי לוי לדעתך היום, אחרי שהיא עשתה את כל המהלך עד לשמאל ובחזרה?
אני ראיינתי את אורלי לוי כאן לפני כמה שבועות, והיא, לפי האמירות שלה, היא מאוד בתוך הימין. אני לא יודע איזה קונסטלציה היא תרוץ, זאת אומרת, זה יהיה מאוד מסקרן לראות איך היא תרוץ לכנסת הבאה, בבחירות הבאות. נחיה ונראה. אבל הסיפור הזה שמחרימים בגלל ימין שמאל, נורא והיום, אורלי לוי אמרה את זה עכשיו במליאה, עאידה תומא סלימאן קטעה אותה. כן, היא מאוד עסוקה בזה שזה לא בסדר שיש הסכמים מתגבשים עם מדינות מוסלמיות מתונות. טוב, אנחנו לפרסומות, מיד חוזרים. חזרנו. כן, אנחנו פה יושבות לענתנו מפטפטות, אבל יש פה מישהי שעבדה קשה מחוץ לכנסת, סטלה ויינשטיין, שבת ראש פורום חדרי הכושר. שלום לך, עשיתם עכשיו בחוץ קיקבוקסינג בתור מחאה על זה שלא פותחים את חדרי הכושר. היה לנו שיעור זומבה, אחר כך היה לנו שיעור קיקבוקס. אנחנו בכל זאת מחאה של ענף הבריאות, ענף הבריאות והכושר, אז המחאה שלנו היא בריאה. אנחנו קוראים, אנחנו הקמנו פועל מחאה, אנחנו לא נתפנה עד שמשרד הבריאות לא ישוחח איתנו, ואנחנו קוראים לכולם להצטרף לאימונים שלנו. לשוחח זה בסדר, אבל אנחנו ראינו כבר בין הגל הראשון לשני שדחפתם נורא לפתיחה של חדרי הכושר, והודעתם שאין הדבקות בחדרי הכושר, אבל יש הדבקות בכל מקום שיש אנשים במקום סגור, ובסופו של דבר אנחנו מגיעים לסגר שני, אנחנו לא עלולים להגיע לסגר שלישי. אם נסתכל על אותה דחיפה שאתם מדברים, בסופו של דבר הצגנו נתונים וועדת הקורונה בחרה לפתוח אותנו, ואפשר לראות, נפתחנו בחודש יולי, אם אנחנו גורם להדבקה, היינו אמורים לראות שבועיים אחרי עלייה חדה בתחלואה, זה לא קרה, העלייה הגיעה בסוף חודש אוגוסט, תחילת ספטמבר, כאשר זה מוכיח מעל כל במה אפשרית, שלא אנחנו גורם ההדבקה. מה המחאה שלכם? אתם דורשים עכשיו לפתוח את כל חדרי הכושר, או רק את הסטודיו הפרטי, או רק... אנחנו מבקשים מתווה. אנחנו מבקשים מתווה לפתיחת ענף הכושר. היום אמר פרופסור חגי לוין, שהוא יושב ראש הסתדרות הרופאים, שבריאות הציבור היא חשובה, ורק בחדרי כושר והסטודיו אם אפשר לפתוח ולשמור על הבריאות הציבור. אנחנו מבקשים, תשבו איתנו, אנחנו רוצים לשמור על מתווה בריאות. אנחנו רוצים לשמור על בריאות. אז תייצרו אתם מתווה, תציעו למשל שחדרי הכושר יהיו בחוץ, כמו בצבא. בצבא את כל חדרי הכושר הוציאו את המכשירים החוצה ועובדים בחוץ. אנחנו התקנו מערכות של סינון אוויר מתקדמות עד 0.03 ננומיקרון. אנחנו התקמנו מכשירי הפרדה בין, קודם כל מכשיר למכשיר, התקמנו שוחחים והפרדה. הצענו לפתוח ולהברר, הצענו להרחיק אפילו ל-1 ל-10 מטר. אנחנו נתנו עשרות פתרונות, אף אחד בתשעה חודשים האחרונים ממשרד הבריאות לא הגיע לשבת איתנו, ולו פעם אחת. הכי פשוט להגיד, אתם מדבקים, בואו נסגור. א', המחקרים מוכיחים בכל העולם שזה לא נכון. ב', יש דרכים לפתוח. יש דרכים לפתוח. כשאומרים המחקרים מוכיחים בכל העולם, ישר פה חשדתי, מה שנקרא. כי כל בקניונים אין הדבקות, בבתי הספר אין הדבקות, בשום מקום אין הדבקות, ומשום האנשים נדבקים. אז בסוף זה קל להגיד, ואנחנו רוצים להישאר בריאים. אז אם הייתם אומרים בואו נעשה את זה בחוץ, הייתי מבינה. קודם כל, גם בפנים, גם בתוך מתחמים סגורים, ניתן לנהל את המשבר הזה. ניתן להתקין שוב פעם מערכות סינון. הרי אנשים טסים במטוסים, יש אישורים. ניתן לוודא שכל מי שנמצא שם עבר בדיקות קורונה, כל הצוות שמטפל את המקום אחת לשבועיים עובר את הבדיקות קורונה. יש דרכים יצירתיות לפתוח. כל מה שאנחנו מבקשים, תשבו יחד איתנו, אל תגידו איך לא, תגידו איך כן. אנחנו ענף שובר בריאות, אנחנו מעוניינים לשמור על 1.5 מיליון מתאמני מדינת ישראל. הרבה יותר בריאים ממה שמשרד הבריאות רוצה. אף אחד לא ישב איתכם? 9 חודשים. אף אחד לא ישב איתנו. גם לא עם ארגון אחר, גם לא עם נציג אחר. שום נציג אחר. מי יצא אליכם למחאה היום מנבחרי הציבור? חבר כנסת, שר? יצא אלינו חבר הכנסת סובה, יצא אלינו חברת הכנסת יפעת שאשא ביטון, יצא אלינו חבר הכנסת אביגדור ליברמן, יצא אלינו חבר הכנסת... ליברמן עשה איתך קיקבוקסינג? הוא עשה איתי צעדה, התחלנו את הכל בצעדה, הוא עשה איתי הליכה. יש לי שאלה, מה יקרה אם עכשיו ייפתחו חדרי הכושר, תחלואה תעלה והתחלואה עולה במהירות, זאת אומרת מה שלמדנו על הקורונה באמת, שהתחלואה עולה ממש מהר, ותק הכל ייסגר. אני מאמינה שאנחנו כמו בית מרקחת, יותר חשובים מבית מרקחת, כי אנחנו מונעים את התרופה. יש עלייה חדה במחלות לב, יש עלייה חדה בהתקפי לב, יש עלייה חדה במחלות הסכרת. אנחנו תרופה בריאה, לא תרופה שמצד אחד מרפא, מצד השני מזיקה. כמו שפתחו את בתי המרקחת, צריך גם אותנו. אבל אני אענה לשאלתך, אם נפתח בצורה בטוחה, מסודרת, למה?
יאללה, אין קורונה, בואו נפתח. חס וחלילה, תשבו איתנו, נעשה מתווה בטוח. טוב. מעל 500 איש, 1 ל-10 מטר. אוקיי. יש דרכים לפתוח. אמרנו. תודה רבה. סטלה ויינשטיין, יושבת ראש פורום חדרי הכושר ובעלי חדרי הכושר. תודה. תודה לכם, תודה לכם. אני מאחלת לכם ש... אני מאחלת לכם בהצלחה, למרות שבאופן כללי, אנשים שהם כל היום בחדר כושר מעצבנים אותי. זה כאילו מראה כזאת. הנה, אני כל היום בחדר כושר ואני לא. אגב, שרה צריכה להגיד שיש גם בעלי סטודיו פרטיים וכולי, אימונים שהם קצת שונה, סליחה, אבל בעלי... לא, אני חייבת להגיד לך, זה משהו מאוד משעשע. מותר לאדם לאמן 10 אנשים בחלל סגור, מותר לאדם לאמן 20 אנשים בחלל פתוח, אסור לו לגבות על זה כסף. כן, אוקיי. טוב, אז אני מאחלת לכם שישבו איתכם, מגיע לכם מענה. כן, אנחנו עכשיו לפרסמות, כבר חוזרים. חזרנו. כן, ואיתנו חבר הכנסת יואל רזבוזוב, יש עתיד, שלום. אהלן, שלום לכם. מה נשמע? בסדר גמור, יחסית. יש פה אנרגיות היום. ברדק, אבל... מה, יש פה אנרגיות אחרות היום? היום אולי, כן. רואים הרבה אנשים שבאו להילחם על הזכויות שלהם, כמו ענף הכושר, אז אני פוגש מן הסתם הרבה חברים, אז המצב רוח קצת זה, אבל המצב שלהם הוא לא טוב. בוא נתחיל עם פלצ'יק, אני רוצה לשאול אותך על פלצ'יק. אתה בתחום. נכון, פיטר פלצ'יק זכה באליפות אירופה, שזה הישג באמת מדהים, ולא הרבה יודעים עליו. סיפור חייו, בכלל שהוא סיפור מיוחד, והוא באמת עבד קשה, והרבה לא האמינו בכלל שהוא הגיע למעמד הזה, והוא הגיע, והיום דיברתי איתו, ודווקא מה שאני כן אהבתי, שהוא בזמן האחרון, בתקופה האחרונה, נהיה אושיית רשת, ומאוד קשה להפריד. כי כשאתה בתוך עולם אחד, אז אתה מאבד כמובן מעולם השני, והוא כן יצליח להפריד ולזכות באליפות. יפה. הוא יהיה בתוכנית הבאה. הוא יהיה אצל איתן שמש בתוכנית הבאה אצלנו, בערוץ 20, ואז... ספורטאי מדהים ובן אדם מדהים. יפה. טוב, ראש המפלגה שלך אומר היום שיש מגעים להקמת ממשלה חלופית עם הכנסת הזאת, והוא יתמוך בזה. אתה רוצה לספר לנו? אנחנו ניסינו לחשוב קודם איזה מין... איום זה, לא מצאנו איך לא היה לנו בדידים פשוט. קודם כל, אנחנו שמים חוק לפיזור הכנסת, ואנחנו לא חוזרים בנו ולא מושכים אותו. משכתם בגלל שלא היה לכם רוב. לא, גם הפעם, גם אם לא יהיה רוב, עוד פעם, צריך להיות רוב, כי כולם מבינים, גם באופוזיציה, אבל גם בקואליציה, שהממשלה הזאת לא מתפקדת. באמת שום דבר לא מתפקד כאן, הכל קורס, באמת קריסת מערכות, ואנשים שנמצאים המון זמן במערכת הפוליטית, אני 8 שנים ויש כאלה שנמצאים הרבה יותר, גם מקואליציה אומרים דבר כזה אף פעם לא היה, אז צריך להפסיק את זה, ללכת לבחירות, כמה שזה נשמע... רגע, אבל תפיד מדבר על הכנסת הנוכחית להערכת. זהו, כן, זה מה שהוא אומר. בכנסת אנחנו באמת מנסים להביא כל פעם רוב קונסטרוקטיבי, כן, לפיד בראש, כי הוא אלטרנטיבה, ובאמת ש... מי? בוא תספר לנו איך זה יכול לקרות. תסדר לנו את החיילים על הלוח. עוד פעם, אני לא נכנס עכשיו לחיילים על הלוח, אבל ראיתם באחת ההצבעות ברוב הקונסטרוקטיבי, כל המפלגות באופוזיציה הצביעו ליאיר לפיד. אנחנו צריכים את כחול לבן. אם כחול לבן כל כך סובלים, כל כך קשה, והם כל כך מתלוננים ששום דבר לא עובד, אז זה יהיה אתם, כחול לבן והרשימה המשותפת? שיצביעו לנו. רשימה המשותפת מספיק טובה לנתניהו בשביל לעשות את הוא לא מרכיב איתם קואליציה. ומנסור, מנסור הוא לא מרכיב איתם קואליציה. אתם תרכיבו איתם קואליציה? אנחנו, מה זה? לא, הם לא היו חלק מהקואליציה. הם יתמכו. גם התמחו, מההתחלה מבחוץ. דיברו, התמחו מבחוץ, זה כן, הדיבור תמיד היה. כן, וזה בסדר מבחינתכם. זה בסדר, גם מבחינת נתניהו. גם חברי כנסת שיש להם אמירות של תמיכה וטרור. אם נתניהו צריך להרכיב קואליציה, הוא ירכיב איתם, הוא עשה איתם. לא, זה לא נכון. בינתיים מי שעשה אוקיי. דילים עם רשימה משותפת זה ראש הממשלה נתניהו. איזה דיל? הרבה דילים, אני יכול דיל לספור. דיל של הרכבת קואליציה? לא, מה פתאום, הרבה דילים, גם תקציב, כן, גם חוקי יסוד. היו חסרים לו אצבעות, חסרות לו אצבעות, הוא הלך לרשימה משותפת. אבל אתה מסכים שיש הבדל בין שיתוף פעולה פוליטי לבין הרכבת קואליציה? עכשיו, אני גם לא רוצה לצאת כאן. אני אומר שרשימה משותפת, אנחנו מהמגזר הערבי, אנחנו רואים אותם בבתי חולים, אנחנו גם רואים הרבה... לא הטלתי ספק, אמרתי שיש ביניהם אנשים שתומכים בטרור ובמחבלים. אתם תשבו איתם בתמיכתם בממשלה? אמרתי שאנחנו בקואליציה ובממשלה צריכות להיות מפלגות ציוניות שתומכות בישראל. כן, אוקיי. חלקם לא מכירים במדינה היהודית. עכשיו, כמו שאמרתי, מי שלא מכיר, אז הוא לא צריך להיות חלק. אוקיי, אז בקיצור, זה איום שלא יכול לקרות. אז אמרתי, אנחנו
עם אצבעות של כחול לבן, אנחנו לא צריכים תמיכה של אנשים שלא מאמינים בקיום של מדינת ישראל. אז עד רבה, אז אתה אומר לי עכשיו בעצם אין לנו, זה לא באמת, אין דיבור על הקמת ממשלה חלופית בתוך הכנסת הזאת. אנחנו מנסים, כמו שאמרתי, אין לנו כל כך הרבה ברירות. אנחנו כנראה הולכים לבחירות כי ראש הממשלה רוצה, גנץ, הממשלה לא מתפקדת. אם יש אפשרות למנוע את הבחירות על ידי רוב קונסטרוקטיבי שלפיד עומד בראש, אנחנו נשמח שחברינו מהקואליציה יבואו ויתמכו. יש עוד מפלגות בקואליציה שלא מרוצות מהמצב, שכולם יצביעו. מה חשבת על זה שבני גנץ אמר שהוא מקים ועדה לחקירת הצוללות, נתניהו תקף אותו שהוא משתמש במערכת הביטחונית כדי לעשות מהלך פוליטי? אני לא אוהב אמירות בשביל לקושש קולות. ברגע שהאמירות הן לא אמירות אמיתיות, הרי הוא הצביע נגד ועדת חקירה בפרשת הצוללות, הוא משתמש בזה כשנוח, לא, עכשיו לא משחקים עם זה, זה ביטחון של מדינה. ברגע שאם יש חשד לפגיעה בביטחון מדינה, צריך לבדוק את זה, חייבים לבדוק את זה. אני גם בטוח שראש הממשלה צריך להיות מעוניין בזה שיבדקו את זה. אם הוא אומר שהוא בכלל אין לו צד בעניין, אז צריך לבדוק את זה. עכשיו, אבל לסחור בזה אני לא אוהב את זה, צריכה להיות ועדת חקירה. אתה לא מצדיק את המהלך. אני מצדיק את ועדת חקירה ממלכתית. מהלך הזה במשרד הביטחון, שאני לא יודעת כמה סמכויות וכמה באמת הוא יכול להיות מועיל. גנץ מדבר על ועדת בדיקה ממשלתית. אבל אני פחות אוהב את... הוא לא הלך על משרד הביטחון, הוא הלך על ממשלתית, אבל אני שואלת אותך... לא, זה בחוק יסוד ממשלתית, אבל הוועדה היא בתוך משרד הביטחון, ואין לזה כל כך סמכויות. כן, הם לא יכולים להזמין נדים, הם לא יכולים לעשות כלום. אז מה, בעצם, אתה גם, אני בעד ועדת חקירה, ברור, אומרת, זה ביטחון לא מדינה. אתה לא סומך על היועץ המשפטי לממשלה? אני סומך על ועדת חקירה, כי אני סומך מאוד על היועץ המשפטי לממשלה. היו שם עוד פעם של חלק התיישנות, היו כל מיני דברים שאני יכול להיות פחות מסכים, יותר מסכים. זה עניין של פרשנות משפטית, אני לא אכנס לכך, אבל אני חושב... אבל אם זה כבר מתברר בבית משפט, מה פתאום צריך לעשות בוועדה? לא היה, זה עוד פעם, זה לא התברר בבית משפט. למה? יש הליך משפטי. זה לא התברר. יש, עוד פעם, כמו שאמרתי, יש שם כל מיני ניואנסים של התיישנות, חלק טוענים שזה נגמר ב-2007 וחלק ב-2015 וזה המשיך ולא המשיך. לא ניכנס לזה. לא ניכנס, אנחנו באמת מספחים את זה. אני חושב בגלל שמדובר על ביטחון של מדינה שלנו, אנחנו חייבים לבדוק את זה בוועדת חקירה ממלכתית. ועוד פעם, כמו שאמרתי, אם ראש הממשלה אומר שאין לו צעד בכך, הוא לא צריך לחשוש בכלל. חייבים לבדוק את זה. אז אפשר לסכם עם אף אחד, כן, נגיד שאף אחד לא היה רואה אותנו, למרות שמיליונים צופים בנו עכשיו בארץ ובעולם, שבסוף הכל פוליטי. אתה, כשנוח לכם להגיד שמנדלבליט צודק וצריך ללכת עם מנדלבליט, אז אתם הולכים איתו. כשלא נוח לכם ואתם רוצים להגיד שצריך עוד ועדות חקירה, אז הוא גם לא בסדר. אז בסוף אני סומך. הכל פוזיציה פוליטית. אני, קודם כל, הכל פוליטיקה בחיים שלנו, אנחנו מסכימים. אנחנו אומרים, אנחנו סומכים על מערכת אכיפת החוק, אנחנו סומכים על מערכת המשפט, אנחנו סומכים על יועץ המשפטי לממשלה, על בג"ץ. עכשיו, לפעמים אנחנו יכולים גם לא להסכים, אין בעיה, מותר במדינה דמוקרטית לא להסכים, אבל אנחנו סומכים עליהם, מה שהם אומרים, ככה צריך להיות. כן. בפרשת הצוללות צריכה להיות ועדת טוב, חקירה. טוב, בוא נדבר על ועדת הקורונה, אבל מתווה חדרי הכושר, היית היום במחאה? הייתי גם במחאה, הייתי גם בוועדה, ויזמתי עוד דיון שבוע הבא בוועדת קורונה. אני חושב שסגרו אותם שלא בצדק. לפני כמה חודשים, בסבב הראשון, היינו צריכים לקבל בוועדת קורונה החלטה לפתיחת חדרי כושר. אימו עלינו שיהיו 10,000 מתים, בגלל שאנחנו פותחים. פתחנו, אחרי שבועיים ראינו שלא הייתה עלייה בתחלואה, ואחרי 3 שבועות לא הייתה עלייה בתחלואה. זאת אומרת, אני יכול להגיד בוודאות, גם על סמך מה שקרה כאן בישראל, ועל סמך מחקרים שקראתי מחול, אין באמת הידבקויות בחדרי הכושר. התעשייה הזאת מפרנסת 200,000 משפחות, חייבים לפתוח אותה. זה לא, אבל בסוף לא... כל הקבוצות לחץ האלה לפתוח, כל אחד רוצה לפתוח ומסביר למה אצלו אין הידבקויות, זה רק אצל האחרים. בסוף נמצאים בחלל סגור, מתנשפים ומתנשמים. אין מצב שזה לא יעשה הדבקות. אז אני אומר שאנחנו יכולים לדבר בספקולציות, ויש עובדות. בעובדות, ברגע שתו סגול ומרחיקים את המכשירים... יש מחקרים אז, אבל מאירופה ש... יש מחקרים מאירופה, נגד. לא, שמראים. דווקא היום עברתי על כמה מחקרים, וגם לפני חודש עברתי על מחקרים תראה, מאירופה. תראה, הממשלה אמרה... התופעה הזאת כן. די ידועה, אבל אני כן רוצה להגיד שאנחנו חיים במשבר קורונה, ויש כאן כן. ניהול סיכונים, כן? והחדרי כושר זה כבר... אני חושב שצריך להיות בגדר של בריאות, תחת משרד הבריאות, כי אנחנו
שאנחנו פה באמת נותנים לאנשים מעבר לחוסן הנפשי, כן. גם חוסן בריאותי, הם צריכים את זה. קבינט הקורונה הלך על מתווה, והוא אמר כל שבועיים נבחן את העלייה ב-R במקדם ההדבקה, ואם אנחנו רואים שה-R גדל, אנחנו ניקח אחורה. נכון, זה המתווה של קבינט הקורונה, נכון. בהתחלה זה התשעה שלבים, אחרי זה ירד. אתה לא מסכים עם הדבר הזה, כלומר... אם אנחנו נראה שאין, ההדבקה לא עולה, נפתח את חדרי הכושר באיזשהו מתווה, אבל כרגע, אתה יודע מה שנקרא, להקת הכל סבבה קראו לכם פעם, זה לא, זה לא, זה לא מגיע לשם. יכולים לקרוא לנו בכל מיני שמות, אני חושב, אני פחות, פחות מתייחס לכך. אני חושב שאם המתווים לא היו פוליטיים ולא היה בהם התערבות, אנחנו, אמרת, קבוצות לחץ, ואנחנו רואים גם קבוצות לחץ. אבל בתוך, אתה גם מפעיל קבוצת בתוך, לחץ. בתוך המשכן, עוד פעם, הקבוצה, אני חושב שקורונה זה משבר גם בריאותי, גם כלכלי, וצריך לדעת לנהל אותו. כן. ברגע שלא עשו, נגיד, את תוכנית הרמזור, ולא סגרו את ערים האדומות, ואוכפים ברירני, אז ברור שזה קבוצות לחץ. אז המתווה שהם קבעו לעצמם, אני חושב שאין לו תוקף, גם הם בעצמם כבר מבינים שאין לו, שאין לו תוקף. כן, אבל אני הייתי רוצה קבוצות אחריות, כל אחד שיגיד על עצמו, אנחנו לצורך העניין חדרי הכושר, אנחנו דואגים לפרנסה שלנו, אנחנו מודאגים מאוד, אבל מתוך אחריות לבריאות הציבור, אנחנו נוציא את המכשירים החוצה או לא נפתח. זה אז אני, אז אני, כמו מה... שבתי הכנסת, אגב, סוגרים את השערים שלהם ואין תפילות. אז מה שאני אומר, מעבר לזה שבאמת זה חיוני, ספורט זה בריאות לא רק של הנפש אלא של הגוף, יש כאן גם כלכלה. אם סוגרים, אז שיפצו, אבל הבעיה שגם לא מפצים אותם. ברגע שהם לא מקבלים פיצויים והענף הזה הוא תחת קריסה, אז אנחנו באמת, יש פה פגיעה כפולה. אוקיי. חבר הכנסת יואל רזבוזוב, יש עתיד, תודה שהגעת. תודה לכן, תודה רבה. טוב. ואנחנו למליאה. בחירות? בחירות, מתי שהוא נהיו בטוח. למליאה, כבר חוזרים. מרבית נאור ועוד אחרים, רבים, רבים, כולם אזרחים טובים, נאמנים, שומרי חוק. הדורשים דבר פשוט, ראש ממשלה ישר דרך, ישר דרך כמוהם. חבל שהשר לביטחון הפנים לא נמצא כאן. הייתי אומר לו שיש לנו משטרה מצוינת, אני סומך עליה. אני פוגש את השוטרים שלנו, של כולנו, מדי סוף שבוע עושים עבודה כפויה טובה וקשה. והייתי אומר לאוחנה, הפסק, הפסק מיד לעשות שימוש במשטרה לצרכים פוליטיים. הפסק את החקירות המיותרות. פעילי המחאה הם אזרחים שומרי חוק. המוחים נגד שחיתות. השר אוחנה, אני יודע שזה קשה לך, אבל אם אתה רוצה לעשות את תפקידך, אם נשאר בך עוד קמצוץ של אכפתיות ביחס לתפקידך, טפל בשחיתות, טפל במה שמחרב והורס את החברה הישראלית מבפנים, שחיתות. האזרחים הנהדרים האלה, שאת שמותיהם הזכרתי, אותם לא צריך לעצור. אותם צריך לעלות על נס, לשבח, לרומם. יש להעניק להם את אות האזרח הטוב, על שהחליטו לצאת מבתיהם החמים, ולהפגין על מה שהם מזהים כהשחטת המרחב הציבורי, השחטת השירות הציבורי, השחטת היכולת שלנו לחיות יחדיו ולבנות יחדיו, וכל זה עבור מה? על מנת לאפשר לראש ממשלה מושחת לבצר עוד ועוד את שלטונו, בניגוד לרצון העם, בניגוד לצורכי האזרחים. המשטרה היא של כולנו, החוק הוא של כולנו, השופטים הם של כולנו, הפרקליטות היא של כולנו, מערכת אכיפת החוק כולה היא של כולנו. הניחו למערכת אכיפת החוק, תנו לה לעבוד, תנו לה להתמקד בעיקר, תנו לה להילחם באלימות נגד נשים, באלימות בכלל, בשחיתות, בעבירות צווארון לבן, במניעת תאונות דרכים, בשמירה על הסדר הציבורי ובשמירה על זכות האזרחים למחות ולהפגין כנגד ראש ממשלה מושחת וכנגד ממשלה מסואבת. מבחינתי רועי פלג קיבל היום את אות האזרח הטוב, אותו יוכל לענוד בגאווה רבה. מדינת ישראל תהיה טובה יותר אם יהיו בה עוד ועוד אזרחים מאותרים באות האזרח הטוב,
אות האזרח הנלחם בשחיתות. תודה רבה. תודה רבה לחבר הכנסת יאיר גולן. יסכם כבוד השר המקשר דוד אמסלם, יעלה ויבוא. אדוני היושב ראש, חברי הכנסת, קודם ראינו את יאיר לפיד עולה ומוסר הודעה ואומר שתפקיד יושב ראש האופוזיציה תפוס. אז קודם כל אני רוצה לומר לו שרשמנו בפנינו את ההודעה ואנחנו נשתדל מאוד שאתה תמשיך לשרת את עם ישראל מהתפקיד הזה. לגבי מר גולן, חבר הכנסת גולן, מישהו שלח לי איזשהו משהו שכתבת או צייצת לגבי עמית סגל, ואני מקריא, אני מצטט: אני וחבריי, אלה שבאמת בנו את הארץ הזו ואלה שבאמת נלחמים עליה ובונים אותה גם כיום, לא ניתן למשיחים כמוך להשתלט על סדר היום. אני מבין ממך, חבר הכנסת יאיר גולן, שרק אתם בניתם את הארץ, אנחנו טוב. את שמעת, הם צריכים לקבל המפגינים אות על כבוד. כן. אות כבוד על זה שהם יוצאים להפגין, והמשטרה היא של כולנו. בואי נראה לו כמה סרטונים של מפגינים מקללים שוטרים. כן. ואיך הם מתנהגים אליהם. אלימות כלפי עיתונאים. ואיך הם דורכים על דגלי ישראל, גם את זה ראינו. אלימות כלפי עיתונאים, ניפוץ שמשות, ניסיון, כל מיני התנהלות בין המפגינים שם. בסדר, נו, יאיר גולן, דיברנו על יאיר גולן בשביל. לא, את יודעת מה, באמת, כאימא לחיילים, כן. זה ממש עצוב לי. נכון. עצוב לי לדעת, תדע כל אם עברייה, מה שנקרא, פשוט ממש ממש מעציב אותי לדעת שולח, שזה הבן אדם שהגיע להיות סגן הרמטכ"ל. שולח עכשיו העיתונאי שי פרידמן, משהו, פוסט של אופר כסיף, שמייחל פה למותו, לכאורה, של ראש הממשלה. מה אנחנו אומר? אנחנו עוד נבדוק את הדבר הזה, נדבר על זה מחר, אני אבדוק את הדברים. ונסתכל, אבל זה מעניין כי זה בדיוק מה שיאיר גולן, הוא מדבר על אותם מפגינים וכו'. השיח פה נהיה חולה, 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 מתונף. מתחת באמת, עברנו כבר ממש את הסף של התחתית, וזה עצוב, ותמיד מאשימים את הימין. תמיד אומרים, הימין מוביל לשיח הזה. לא, זה שיח מסית ומפלג, באמת. פשוט די, אנחנו רואים את הדברים האלה. באמת כואב הלב. כן. טוב, אנחנו סיימנו, אבל אנחנו נהיה כאן גם מחר בכנסת, ויהיה לא פחות מעניין מהשעה וחצי המעניינות שעברנו עכשיו. תודה רבה, יערה. תודה, שרה. תודה לכם, להתראות.